בלי ספק שכל הגזרות האלה, אתם, כל העצמאים וכל מה שאתם רואים פה, זה פשוט לממן את אותם מיליארדים שהוא החליט שהוא מחלק לכל מיני מגזרים, 53 מיליארד פה, וכל מיני דברים שאתם סובלים. אנחנו היינו איתכם בהפגנות שלכם. אני, באנו, ראינו את המצוקה, יודעים מה זה המצוקה שלכם, ואנחנו, כואב לנו ששר האוצר, עם מי הוא לא רב? עם החקלאים, עם מורי הדרך, עם כל העולם הוא רב, ואחרי זה מה הוא אומר להם? תחליפו עבודה, תחליף אתה עבודה, תעוף אתה מהמשרה הזאת, יהיה עבודה לכולם, יהיה עבודה לכולם. אבוטבול, אין לנו, חבר הכנסת אבוטבול, אין לנו בכנסת, רגע, להגיד ככה לאנשים תחליפו עבודה זה יפה. אתה יודע שאני אומר לך דברים בנחת, אין לנו ועדת, אל תחליף עבודה, תישאר ותשתנה, תדבר בכבוד, תישאר ותשתנה. אבל אתה רואה את הדמעות של אותה אישה פה, אתה רואה את הדמעות של כולם, תתעורר, מה קורה לך? אתה איבדת את הכל? מה זה, אין פה כלכלה? זה מדינה שיש לה מדיניות רווחה כל השנים. זה לא קשור לחרדים, את נסה לדחוף לנו כל מיני תוכניות השכה, לבוא לבלבל את כולם, כאילו אתה נגד החרדים, ואז כולם יסלחו לך על כל המשגים הבא שאתה עושה פה. אני מדבר עכשיו על העצמאים, אני מדבר על אותם מסכנים שאליהם מה להביא לבית, ואתה עוד הולך בזמן כזה קצת צניעות למסעדות יוקרה. תראה איך שאנשים מבזים אותך ברחוב מסיבה אחת, תהיה קצת צנוע, פחות תסתתר טיפה אחרי כל הצדים. כמו ראש המפלגה שלך, בלי תקיפה אישית, חברים. אני לא, והוא עושה לנו את זה אישית, אתה שותק. וזה קריאה ראשונה. כל בסדר. וזה קריאה ראשונה. אוקיי. אבוטבול משפט סיום. אבוטבול משפט סיום. אני רוצה לומר לך, זה שאתה רואה שהתושבים מקדמים אותך בברכה, כי אתה פשוט מאוד לא מסתכל להם בעיניים ממטר, לכן הם מחזירים לך באותו מטר. תודה רבה, אבוטבול. אני מסיים בזה. אני רוצה לומר לך, שלפחות, לפחות, כשאתה משתמש במשרד, בחד פעמי, לא בשתי כוסות, זה כבר מפגין חזירות. תודה רבה, די, מספיק. אתה רוצה למצוא אותך בזה? לא לגופו של אדם, ביקשנו את זה. אנחנו נגיד את הכל עליו! הוא לא חסין מאף אחד! על ביבי ידעתם להגיד את הכל, גם פה אתם תגידו! תודה רבה. אתם לא תסתמו לנו את הפה! אבוטבול! אתה תדע לך איבט, השנאה שלך! אבוטבול! הרצחנות שלך כלפי העם! לא תעבור בשקט! אבוטבול! כולם יזכרו לך את זה! קריאה שלישית, נא להוציא אותו מהאולם! אתה שר האוצר הכי עכשיו אתה שופט אותם על המילים. גלית, קריאה ראשונה. גלית, קריאה ראשונה. גלית, בליאק, אתה בקריאה שנייה, אני מזכיר לך.